אוקיי, איתה ונסוע לראות את הקהל, תודה. זה המצב, ברבי! אוקיי, אתם יודעים, כל ההופעה היום מוקלטת, ואנחנו הולכים לבצע לכם כאן עכשיו, בפעם הראשונה, שיר חדש של שבת. שנייה, שנייה. אני רוצה פה באולפן, בקלטנו שני שירים, חבל על הזמן. שיר אחד עדיין לא גמור, אבל אנחנו בכל זאת רוצים לבצע אותו כאן. חסר לנו דבר אחד, חסר לנו קהל ששר את הפזמון. אתם רוצים להיות הקהל הזה שישיר את הפזמון? אתם רוצים להיות הקהל הזה שהוקלט היום ביום הפזמון של השיר החדש של שבת? אוקיי, אז זה מאוד פשוט. אתם צריכים להגיד לנו, לברך אותנו, ברוך הבא להופעה! אוקיי? ברוך הבא להופעה! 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 יופי, קלטתם את הקטע, עכשיו נקליט את זה כמה פעמים רק אתם, אוקיי? איזה דקה, ויהיה לנו את זה, ונוכל לתת לכם את השיר בראש. ברוך הבא להופעה! ברוך הבא להופעה! Kula boy, you can't go on.